שאהב אותי ישוב לשדותיכם מן המדבר, והוא יבין אני חייתי ביניכם כמו צמח בר. יש משהו נורא בתקווה, כאילו, כי הוא מכריח אותך להישאר במקום שבו אתה חנוק באיזשהו מקום, כי אתה לא באמת יכול, יש לך תקווה, אז אתה גם חווה את הכאב, אבל אתה גם ממשיך, כי אתה חושב שיהיה יותר טוב, ואולי לא יהיה יותר טוב. אז בצמח בר, אני מוצא נחמה. אני חושב שיש שם איזשהו ביטוי למשהו שאני חש, וברגע שזה קצת כמו שכואב לך באיזשהו מקום, ושנוגעים לך איפה שכואב, אז אתה פתאום מרגיש משהו משתחרר. אני בחיים שלי, רוב העשייה שלי הייתה מחוץ לישראל. ב5 לאוקטובר אני חזרתי ממופע בסין, והלוח שנה היה נראה נדיב, ופתאום התחיל הדבר הזה. ולא רציתי לנסוע, לא הייתה לי שום תחושה של רצון להיות במקום אחר, כאילו היה נורא פה ורציתי להיות פה, כאילו. אבל כשהדברים התקדמו באיזשהו רגע, אז כאילו נסעתי, אני נמצא ברג'סטן בבית משפחתי, אשתי מאג'מר בהודו, ואני לחלוטין לא ממש שם, ואני מוצא את עצמי גם כאילו כל הזמן בוכה, כאילו משהו שלא, כאילו לא מוכר לי, מוצף. באיזשהו רגע, פתאום עולות לי השורות האלה של מחר אני אהיה כה רחוקה, אני מרגיש כה רחוק, אל תחפשו אותי. ואני חושב על ההורים, ואני חושב כאן על המקום שהוא פתאום ברגעים האלה, הוא הופך ליותר בית ממה שאתה בעצם רוצה בכלל. וזה מפרק אותי לגמרי, ואני לא זוכר לגמרי את השיר שבחיים לא שרתי אותו, לא חשבתי עליו, אני לא יודע למה פתאום הוא צף. ואז אני לוקח את הגיטרה, ואני מתחיל ככה לחפש אותו, ואני מרגיש פתאום מרגיש שכאילו זה שיר כאילו משהו בתוכי כתב אותו. ואני פשוט שר את זה ובוכה. והנחמה לא הגיעה מתוך איזשהו משהו שאומר לי שיהיה טוב, אלא פשוט מזה שאני מרגיש באותו רגע. אתה חושב על זה, העולם תמיד התנהל בתור איזה בית מטבחיים נורא. כאילו מה שאנחנו חווינו וחווים, זה תמיד היה שם. אז אני חושב נגיד על חזרת ג'לאל א-דין רומי, המשורר הסופי המדהים שכתב שירת אהבה נשגבת. והוא כתב את זה כשמשפחתו ברחה מאפגניסטן במאה ה-12, כאשר כולם נטבחו בידי ג'ינגיס חאן. והבחירה שלו באור ובאהבה הייתה בחירה בתוך סביבה, שהייתה סביבה עקובה מדם. כאילו אז אני מרגיש שהזוועות והחסד קיימים כל הזמן. בעצם היצירות הכי מופתיות, היצירות האומנות המופתיות, שאותי מחזקות ושאני חושב עליהן, התקופות האלה, זה לא היה בזמן שהיה חברה דמוקרטית, זה לא היה בזמן שהיה חופש דיבור, כאילו, סתם נחזור, קלאסיקה, באך, איזה מין חברה דמוקרטית הייתה, האם הוא לא היה יצירתי מספיק, האם הוא לא היה, אפשר להמשיך הלאה, אז שאני חושב על כל מיני דמויות כאלה, אני אומר, היכולת לבחור ולהאחז במשהו שהוא מעורר השראה בך, הוא דבר ללמוד אותו. ואולי זה דבר שאני מנסה להתאמן בו בזמן הזה.
מחר אני אהיה כה רחוק, אל תחפשו אותי, מי שידע למחול ימחל לי על אהבתי. הזמן ישקיט הכל, אני הולך לי לדרכי, מי שאהב אותי ישוב לשדותיכם מן המדבר, והוא יבין אני חייתי ביניכם כמו צמח בר. אני רוצה לפקוח את עיניי, לצמוח לאיתי, הרבתי לחלום, החלומות טרפו אותי, רציתי לנחם, אבל מרדה בי תשוקתי. היה מקסם ילדות, הייתה גם שערה בזרועותיי, אני יודע שהדליקה אש זרה את לילותיי. היו ערבי געגועים, היו ימים טרופים, היה כאב חבוי ורגעים מחושפים. אני אזכור מבט, מגע ידיים מחטפים, אני אהיה לצל חולף בשדותיכם, לסוד נסתר, היו שלום אני חייתי ביניכם כמו צמח בר. אני אהיה לצל חולף בשדותיכם, לסוד